אוקיי, יובל. אפשר להסתיר את זה. אתה רואה את החלק הזה, מוציאים אותו קודם כל. אוקיי. יש פוספוס. כן. יש פוספוס. פשוט הוא נשלף ככה. נשלף. עכשיו אתה מוציא את האור. יותר קל להוציא לאור, שזה הפוספוס בחוץ. עכשיו יש את כל החלק הזה ככה. אומרים פס על הכל. רואה פס על הכל. כן. ממש ככה. פה אתה עושה עם האצבעות, כאילו אתה פותח את זה ככה. כן. אתה משחק עם האצבעות, עשית פס. כשאתה מכניס את האצבעות בפנים, פשוט מנתק אחד. ניתקת אחד, אתה עובר לצד השני. כן, של העצם, אוקיי. הופך את זה לצד השני. נתק את העצם. לצד השני בשתי הצדים, כשהאצבעות הן ככה, פשוט שולט בזה. עכשיו עוד הפעם, נתק את השני. נכון? ניתקת את השני. עכשיו פה אתה כאילו מחזיק ומגרה טיפה מפה, בא לשני, מגרה טיפה מפה, אותו דבר מזה, צמוד לעצם, צמוד, פשוט צמוד. הגעת למצב כזה. חותר, זהו. עכשיו תעשה אחד בלי הסבר. איזה יופי. עדה? כן. ואני לא אמרתי, רציתי להגיד לך משהו, לא אמרתי את זה. עוד אחד, מההתחלה עד הסוף. כל דבר. פותח, שולט. מוציאים את האור. שם פס. ממש פס הכי טוב שיכול להיות. ניתקנו את זה. נתק את זה. עובר לשני. כל הזמן מכניס את האצבעות ונתק את השני. אבל רק כשמגיעים למצב כזה, רק מצד אחד, לא מצד השני, ובצד הזה לא נוגעים. מהצד הפנימי. רק מצד אחד, רק מפה. מפה מגרדים פשוט טיפה מלמעלה, טיפה מהצד הזה, צמוד לסחוס, צמוד לעצם ולסחוס. רק מהצד הזה. מצד אחד. אם זה מהצד השני מתעסקים, פשוט העסק נקרע פה לגמרי. אוקיי. צד אחד, פה, ניתוק סופי. עד כאן יובל, התותח, הכנת פרגיות, חבר'ה.